שאנחנו מגיעים אל המקום הזה, אל הנקודה הזאת שאנחנו מתייאשים ורואים שאין לנו כוחות, מה היצר הרע שיושב בצד הזה? אמרנו, יש פה גמד קטן שיושב לנו בצד השמאלי של המוח, והוא לוחש. הוא לוחש, כל הזמן הוא לוחש לנו לחישות. האנשים חושבים שזה מחשבות שלהם. לא, זה לא מחשבות שלנו. זה מחשבות שלו שהוא לוחש בתוכנו. מה הוא לוחש בתוכנו? ברגע שאנחנו מרגישים שאנחנו לא יכולים להסתדר, אין לנו כוחות, באותו רגע הוא לוחש לנו, גם הקדוש ברוך הוא לא יכול להסתדר במציאות כזאת. תדע לך, אפילו הוא לא יכול להסתדר במציאות כזאת. יכול להיות כזאת טענה? יכול להיות כזאת טענה שבתוכנו עוברות מחשבות שגם הקדוש ברוך הוא לא יכול להילחם ביצר הרע, בסתרא אחרא, גם הוא לא יכול. זה, השאלה, יש כזה דבר שיכול להיות שאנחנו חושבים ככה? אז אנחנו אומרים שהתשובה היא שכן, אבל צריך להביא ראיה לזה. זה לא סתם להגיד, רגע, מאיפה אתה יודע? אם אנחנו טוענים כזאת טענה, צריך להוכיח את הטענה הזאת. ככה סתם אי אפשר לטעון כזאת טענה. לא, שהקדוש ברוך הוא ודאי יכול. רק בתוכנו יש ספקות אם הוא יכול. ובאמת, יש גמרא מפורשת על הדבר הזה. בשעה שהמרגלים חזרו מארץ ישראל, הם ראו שבארץ יש מניעות מאוד גדולות, כוחות של יצר רע מאוד גדולים. זה מה שהם ראו. הם באו לעם ישראל והם אמרו, כי חזק הוא ממנו. לכאורה, בפשטות, מה זה כי חזק הוא ממנו? בפשטות, הפשט של הדברים, הם אמרו, כי הוא חזק, הכוונה, העמים, כוח היצר רע, חזק מאיתנו. זה הפשט של הדברים. אבל הגמרא במסכת סוטה אומרת, כי חזק הוא ממנו. הם אמרו, העמים שיושבים, היצר רע שיושב בארץ, חזק ממנו. זה כתוב בגמרא. מכאן אנחנו רואים שהיצר רע יכול להפיל אותנו למצב כזה שאנחנו לא מאמינים שהקדוש ברוך הוא יכול לעזור לנו. בתוך הניסיון, בתוך החשיכה, אנחנו מאוד מבולבלים, כי הגענו להפיסת כוחות, אנחנו רואים, זהו, אנחנו באמת לא יכולים. יש מצבים אמיתיים, אנחנו לא יכולים. באותו רגע, באמת זה יכול להיות שיא הקדושה של העולם באותו רגע. האדם יכול להגיע לשיא הקדושה שלו באותו רגע. אם הוא יגיד, הוא יגיד פשוט, בעצם הפשטות הכי גדולה זה שיא הקדושה. מה זה הפשטות הכי גדולה? ירים את העיניים למעלה, יגיד לקדוש ברוך הוא, זהו, התייאשתי, אני באפיסת כוחות, אני לא יכול. אני אבל מאמין באמונה שלמה שאתה כן יכול. באותו רגע אדם מתקן את כל המציאות שבה הוא נמצא. באותו רגע הוא יכול לראות ניסים נפלאים, מופלאים באותו רגע. אבל הבעיה זה הלחישות, זה האפיפיור שיושב לנו בצד הזה של המוח, באותו רגע האפיפיור הזה אומר, לא רק אתה לא יכול, לא רק אתה לא יכול, גם הוא לא יכול. וזה מה שהגמרא אומרת, זה מה שהגמרא אומרת שהמרגלים, זה הייתה הטעות של המרגלים. הם ראו עוצמות של כוחות סתרא אחרא נוראים שהיו בארץ, והם צדקו, זה אמת, זה באמת היה אמת, בזה הם לא טעו. רק שהם חזרו, הם קיבלו את הלחישות של האפיפיור. מה הם אמרו? גם הקדוש ברוך הוא לא יכול להילחם. הגמרא במסכת סוטה אומרת את זה במפורש, כי חזק הוא ממנו, אומרת הגמרא, אפילו הוא, בעל הבית, בעל הבית של העולם, גם הוא לא יכול להילחם נגד הכוחות של היצרה שיש בארץ. מכאן אנחנו לומדים שיש כזה יצרה, יש כזה סתרא אחרא, שלוחשת את זה בתוכנו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.